הרב אליאס חורי, יושב ראש עמותת אורות טירת כרמל, בכבוד. שלום לכבוד עטרת ראשנו, מרן הראשון לציון שליטה. שלום וברכה. ברוך השם, זכינו לפתוח נקודה לקליטת שידורי הלוויין בטירת הכרמל, בסיועם של מר אשר אברג'ל, מנכ"ל מעלה, מר אריה פרג'ון, ממלא מקום ראש העיר, ורוני אליהו, יושב ראש המועצה הדתית בעירנו. שאלתנו נשאלה על ידי אחד המתמידים בהשתתפות בשיעורים, רבי דוד יפרח. השאלה היא בדין שינוי צדקה. ברוך השם, היום לכל יהודי יש בביתו מספר קופות צדקה השייכות למוסדות שונים ומיועדות למטרות שונות. אדם ששם כסף צדקה בקופה שרשום עליה שם מוסד מסוים, האם מותר לו לתת מהכסף המושם בקופה זו גם למוסדות אחרים ולמטרות אחרות? בלימוד של הסוגיה במסגרת השיעורים של אורות הכרמל הגענו להבנה שמוקד השאלה הוא האם מרגע שהונח הכסף בקופה הביתית נחשב שהגיע ליד הגבאי, או שעדיין הוא ברשות התורם ויכול לשנותו. תודה לכבוד הרב ולכל המסייעים בקודש. תבוא עליכם ברכת טוב, כל העוזרים וכל המסייעים בפתיחת הלוויין שם. אנחנו בשיעור נקטנו בנושא הזה בקצה המזלג. הבאנו את המחלוקת בית שמאי ובית הלל, אם אדם שם קופה ושם בפנים כסף של חצי שקל. אבל כיוון שאתם יושבים ולומדים אני מבין, אז כדאי לכם ללמוד בפרק ד' הלכה ה' במשניות שקלים, וברמב"ם פרק ג' על ההלכה הזאת, מחלוק של בית שמאי ובית הלל. אבל הלכה למעשה, אדם מקבל קופת צדקה, הקופה, קופסה הזאת, פח או פלסטיק, שייכת למוסד, אבל המקום של הקופה הוא שייך לי, הבית הוא שייך לי. כשבא האדם הזה ואומר לי, אדוני, אני רוצה לשים אצלך קופה ואני מסכים, כלומר אני מסכים שהקופה הזאת תהיה במקום הזה, ואני מקנה את המקום הזה במרכאות, או משאיל את המקום הזה לבעל הקופה, ואני גם יכול לקחת את הקופה מכאן לשים במקום השני, ואני משאיר אותו במקום השני בהסכמתי. ברגע שאני שם את הכסף בתוך הקופה, אז הקופה הזאת זה כליו של קונה, הוא כבר זכה בזה, איך אני אקח ממנו זה בחזרה? ואפילו אני לוקח את זה בשביל מוסד אחר, מי מתיר? הרי אני בהסכמתי קיבלתי את הקופה והרשיתי לו לשים את זה בבית שלי, והמקום כבר קנה, והכלי שלו והכלי של הקונה ברשות הקונה בקרקע באופן סמלי זה שלו, וכשאני שם את הכסף שייך לו. אבל אם אדם יש לו הרבה קופות, אין לו כוח לחלק בכל הקופות, לפני שהוא שם בקופה הוא אומר אני שם בקופה הזאת כסף, מה שיש בכסף בקופה הזאת בסוף אני אחלק על כל הקופות. מראש אמר את זה, מראש חשב על זה. אז אם חשב על זה מראש לפני שהוא שם את הכסף, אז כבר כאילו שאני לא מקנה לו את הכסף הזה לבעל הקופה. ועל כן, יותר מזה, יש אנשים רוצים לפרוט כסף, לפרוט פרוטות, אז אין להם, בקופה יש, אז הם פותחים וקוחים פרוטות ומכניסים את הכסף הגדול, בסדר, אין בזה בעיה, אין בזה שום בעיה. אבל לפעמים האדם לוקח את הפרוטות, מה אני אשים את הכסף שלי אחר כך בקופה? זה לא, תשים צ'ק בתוך הקופה הזאת. אתה רוצה לקחת כסף מהקופה בהלוואה, מותר לך, אבל תשים צ'ק. אין לך צ'ק, שים נייר, אני חייב לקופה הזו סכום כזה וכזה. אז כדי אני אזכור, אין אני אזכור. זה יצר הרע, יכול האדם לקחת כסף מהקופה וישכח אחר כך. אחר כך כשבא הגובה של הקופה יראה ניירות, אדוני, כתוב פה שאתה לקחת בהלוואה, שלם לי את זה. לא, אז תשלם לי את זה. ואם אדם יגיד, אני שלם לי את הכסף אחר כך, אז זה כתוב בגמרא בעניין פורים, כתוב ששאלו פעם
אם אדם נתן כסף, לא יודע, יש לו כסף בכיס, שייך לפורים או שייך לעניים, אמר כל הכסף שלי, של העניים, הכל יהיה לפורים, אז זה בסדר גמור. אז אדם צריך לדעת, אם לא עשה את הדבר הזה, בעיה איזה כסף, סכום כסף צריך לשלם לקופה. אני חוזר על השאלה, תשובה לשאלה. תהלכה במקורה, אתם יודעים במסכת שקלים. למעשה, הקופה, באה לקופה ברגע שהביא את זה אליי, ואני הסכמתי, אז הקרקע שייכת לו באופן לעניין קניין, וכשם את הכסף בקופה הוא זכה בזה. אבל אם לכתחילה אני שם את הכסף ואני אומר על דעת שאני אקח את הכסף ואני אחלק את זה למקומות אחרים, אז מותר. וכן אם אדם יש לו קופה, הביאו לו קופה ושמו את זה אצלו, והוא מילא כסף בקופה ומחכה, הוא לא בא בעל הכסף, בעל הבעל הבית, מי שנתן את הקופה, הוא מחכה ומחכה ומחכה ולא בא. חודש, חודשיים, אין לו מקום בשולחן, יש לו לצב עוד קופות אחרות. אז אם רשום על הקופה קצב הדואר או כתובת, ישלח להם מכתב, רבותיי, יש לי קופה ואני מלאה כבר, ואני מבקש מכם לבוא לקחת אותה, אם תוך חודש לא תביאו, לא תבואו לקבל את זה, אני אעשה מה שאני רוצה. למה אני לא אומר שתוך את הכסף הזה לחשבון? יכול להיות שהישיבה נסגרה, המוסד נסגר, ולכן לא באו. אין גובה. לכן נשלח את מכתב, הם יכתבו לו ויגידו לו, אדוני, תביא את הכסף, תשלח את הכסף בדואר, אז ישלח. אבל אם אחרי חודש לא קיבל תשובה, אז הוא לא חייב להשאיר את זה, מותר לו לקחת את הכסף, ודאי לחלק את זה לישיבות בערך, אם זה לישיבה, ישיבה, אם זה לעניים, חלק לעניים, באותו הדרך, באותו התוכן של הקופה, ככה יחלק את זה, את הכסף, הכספים האלה. לעתיד לבוא, אז כתוב, מלאה ארץ דעה, חוכמה יהיה, עניות בסכר לא יהיה, וגם עניות לא יהיה בעולם, מכיוון שיהיה עושר ושפע בעולם. ויהיה רצון שנזכה לגאולה שלמה בצדקה תיקונני, בזכות צדקה נזכה לגאולה שלמה בעגלת זמן קריב, ואמרו אמן. וחניה בן עקשיא אומר